ההצלחה היא נעימה. היום? היום הדבר היחיד שחשוב לי זה לנצח באולימפיאד. שום דבר אחר לא חשוב לי. עבדתי כל כך קשה בארבע שנים האחרונות, ולא רק בארבע שנים, כאילו... התאמנתי שנים קשה, ובייחוד בארבע שנים האחרונות לאולימפיאדה. והיום שזה כל כך קרוב, ושאני סך הכל בשנות השיא שלי בקריירה, אז זה הדבר הכי חשוב לי. אני עשיתי לפני שבועיים ניתוח בזק במניסקוס. אני חושבת שקשה להקריב דברים יותר חשובים מזה, מהבריאות. כשאתה עושה משהו שאתה כל כך אוהב, ואתה מצליח בו, ואתה מצליח בו בקנה מידה עולמי, בצורה הטובה ביותר, אז אין יותר טוב מזה. התהילה היא כיפית, בייחוד אך שהיא באה בעבודה כל כך קשה. וכשאני הולכת ברחוב ומקבלת את כל הפידבקים מהאנשים, את החביבות, את הפרגון, מכל הגוונים, בכל המישורים, אז אין יותר טוב מזה.